ממנת באוויר, תוכנית ליגה ברשת. איתכם גלית אבשלום, כל יום שני בשעה 9 בבוקר ברדיו החיים הטובים. בוקר טוב, בוקר טוב, אנחנו בתוכנית ממנת באוויר. אני גלית אבשלום, התוכנית משודרת בחסות ברבור אדום. לפני הכל נספר בקצרה על ליגת ממנת. ליגת ממנת היא ליגת אימהות בכדורשת. זו ליגת הנשים הגדולה בישראל. היא מונה אלפי נשים בכל רחבי הארץ. הליגה יוזמה ישראלית מקורית. בליגת ממנת אנו משחקות את משחק הכדורשת במסגרת קבוצות בהתאם לבתי הספר והגנים של ילדינו. הקבוצות מתאמנות ומתחרות זו בזו במסגרת הליגה. כל אימא בכל גיל יכולה להצטרף לקבוצת ממנת. אין צורך בכושר גופני או בידע מוקדם. כל הידע והמיומנות נרכשים במהלך האימונים. בנוסף, מהווה הליגה קר להתנדבות ועשייה למען הקהילה. היום אנחנו מערכים שני אנשים יקרים. גרי אברמוביץ', יור מועדון הפועל כפר סבא בכדורף, ואופרה אברמוביץ', יור מועדון הנשים הפועל כפר סבא בכדורף. בוקר טוב לכם. בוקר טוב. בוקר אור. הגעתם עד פה. על הבוקר. למרות החג פקקים. זהו, זה לא נגמר בתל אביב. גרי, אנחנו נתחיל איתך. תספר לנו קצת על עצמך, קצת רקע צבאי, ספורטיבי. יליד כפר סבא, שחקן כדורעף מגיל 14, עשרות שנים. ניהלתי את אגודת הפועל כפר סבא, 9 שנים, את כל האגודה, כולל כל ענפי הספורט. והיום מי שמגדיר אותה, מגדיר כתקופה תור הזהב של הפועל כפר סבא. 3 הישגים ארציים בכדורגל, 2 גביעי המדינה ואליפות מדינת ישראל ב-1982. ובאותו הזמן פתחנו את שאר הענפים, הגענו בכדורעף לליגה הראשונה וגם זכינו לראשונה בגביע המדינה בכדורעף ב-82-3. ואז פרשתי לעולם העסקים וחזרתי לפני 5 שנים לכדורעף על מנת להרים את מועדון הכדורעף מחדש, וכפר סבא היום נחשבת כמועדון הכדורעף המוביל בישראל, וזכינו כבר ב-5 שנים האלה גם בגביע המדינה עם אנשים בשנה האחרונה ב-2014 ובאליפות המדינה ב-2012. וידינו עוד נטויה, כאשר יש לנו מעל 700 ילדים בכדורעף, שזה דבר לא ברור מאליו. מדהים. וזה החיבור בעצם שמגיע לממנת. חלק גדול מהילדים של הכדורעף הם ילדים ששחקניות ממנת מליגת ממנת בכפר סבא. כן, החיבור הזה בין באמת בין ספורט הישגי לספורט עממי לא תמיד הוא ברור לכולם, ואני באמת נשמח שקצת נדבר על זה, איך באמת הספורט העממי משמש בסיס או תשתית לספורט ההישגי, והכדורעף הוא הדוגמה הכי טובה לזה. מעטים לצערי, מאז שחזרתי לספורט לפני 5 שנים, מעטים האנשים בספורט הישראלי שרואים את החזון של החיבור של העממי והייצוגי. רק חיבור של מעגלים של עממי סביב ענפי ספורט יכול לתת את התמיכה ואת ההזנה הבלתי נפסקת של מאגרי ספורטאים לייצוגי. הייצוגי הולך ומתמקד, הולך ומתמצא בסוף בבודדים, אותם צריכים להגיע לרמות הכי גבוהות בעולם כדי להגיע להישגים באולימפיאדה או בענפים קבוצתיים. והעממי צריך להיות התשתית של כל מה שמביא את הפירמידה לקצה למעלה. בדרך כלל, בגלל מבנה הספורט הישראלי הישן, מרובה בגופים שמסוכסכים אחד עם השני, אין ראייה אחת כוללת, אין תמונה אחת כוללת. ולכן יש הרבה ספקות מה צריך לעשות, מי צריך לעשות ואיך צריך לעשות. הממנת זה הדוגמה של החיבור לכדורעף, שגם אותו עדיין לא קולטים בישראל, שהחיבור הזה יביא את הניצחון לענף הזה שנקרא כדורעף. האמת שכפר סבא זה הדוגמה, הדוגמה הקלאסית, כי באמת זה ליגה שקיימת כבר 10 שנים בממנת, שבעצם ילדי הממנת היום הם העתודה של הכדורעף, זה נכון? ללא ספק. את רואה את זה היום בכפר סבא, כבר שנים אחרונות, שהכמות של הילדים, הכמות והאיכות, שמו את כפר סבא למפה בשחייה אינסופית בתארים. בשנה שעברה כפר סבא זכתה ב-17 תארים ארציים ומחוזיים, שזה הישגים בלתי רגילים. למעלה מ-60% מהזכיות של ענף הם בכפר סבא, וזה לא הגיוני. זה מתחיל להתפתח בעוד ערים, ששם התחילו ליגת ממנת בשנים האחרונות. את מתחילה לראות פתאום בליגת הנוער של הכדורעף קבוצות בבליך, בגבעתיים,
שזה אימפריה של כדורסל לשעבר, ברמת גן, ברחובות, בערים שמעולם לא היה בכדורעף, מתחילים פתאום לצוץ עכשיו קבוצות נוער, קבוצות ילדות, וזה סימן שזאת הדרך הנכונה. מה שראו בכפר סבא, יראו גם מקומות אחרים, השאלה באיזה קצב. אנחנו כאימהות מאמנת באמת רואות את זה, כי אנחנו חוות את זה על המגרש, אנחנו רואות את הילדים שלנו מתלהבים מהמשחק, ובאמת בגילאים הצעירים יותר הולכים לכיוון הכדורשת, ואחר כך כבר לכדורעף. אבל למי שמתבונן מהצד ושומע ליגה עממית ומועדון מקצועני, זאת אומרת, בפועל איך הדברים האלה קורים, איך אותם ילדים, באיזה שלב הם מתחברים לכדורעף, איך בעצם, מה החזון לגביהם, איך זה הולך? החיבור והחזון של המאמנת בכדורעף הוא חיבור בל ינותק. מה זה עושה? זה עושה אמא שאתמול הייתה כמו עוד יום הרגילה, יכולה להיות עורכת דין, או עקרת בית, או בעלת כל מקצוע אחר, נחשב או פחות נחשב. ופתאום היא נסחפת למשחק, ופתאום היא מגיעה הביתה עם מגיני ברכיים, ועם כדור, ועם רשת כדורים, ואמא יוצאת למשחק אימון, ואמא חוזרת, ואמא ניצחה, ואמא הפסידה, ולאמא יש את המעגלים שלה, והבית מתחיל להיות ספורטיבי, כי אי אפשר להתעלם מהמרכזיות של האמא בבית. האמא היא זאת שמקבלת את ההחלטות, האמא זאת שפעם הייתה רק מסיעה לחוגים. עכשיו, פעם בשבוע, המשפחה באה לראות את המשחקים של האמא, ושותפים בעידוד איתה, והפסידו, ניצחנו, או אמא תעשי עוד אימונים, או אמא איך את נראית, אמא תרדי במשקל, את לא נראית יפה יחסית לאחרות, תראי את האי קופצת יותר גבוה ממך. ולאט לאט זה מקרין על המשפחה, ואז הילדים גם מתחילים לשחק עם אותו כדור על הקיר בבית, ובאופן טבעי, אם יש מסגרת של כדורשת או כדורף באותה עיר, באותו יישוב, באופן טבעי הילדים נמשכים לענף הזה, כי הם כבר רואים את האמא כל היום, והמגני ברכיים זה ברור מאליו, והרשת זאת הרשת, המגרש זאת המגרש, ואם חכמי איגוד הכדורף יבינו את הפוטנציאל שיש להם, אז הדרך סלולה לניצחון. יפה. השיר הראשון בחרתי את החלונות הגבוהים, שנשמע את השיר כמה נעים, ואחר כך אנחנו נמשיך. חזרנו לשידור. גר, יש לי שאלה. עזבת את הענף ל-25 שנה,
ורציתי לשאול, מה ההבדלים בענף הכדורעף בזמן שהיית בעבר למה שיש עכשיו בעצם? קודם כל אי אפשר להתעלם משמולי קראוס ואריק איינשטיין. כמובן. הם כבר לא איתנו, אריק הגדול. מה ההבדלים בין הענף מאז להיום? לפני עשרות שנים, כשעזבתי את הענף, מכרנו בכל משחק בית מאות כרטיסים. מכרתם כרטיסים? מכרנו כרטיסים. כשהייתי באליפות צהל, ביותי בשירות סדיר, 5,000 איש באו לגמר אליפות צהל, אז הכדורעף היה מאוד חזק בארץ. חזרתי, ענף הרבה יותר קטן, ענף לא מוכר היום כרטיסים ממשחקים, לענף הזה חסרה מנהיגות, כנראה למעלה משני עשורים, שבמקום לקדם, ענף נסוג חוק אחורה. אם כי עכשיו מתחילים שינויים, שאולי באמת יביאו תקווה אחרת לענף הזה. ומתוך המקום הזה של תקווה לענף, באמת איך מביאים עוד נערות לתחום? המאמנט בעיניי הוא השינוי האמיתי, שאם הוא ימשיך להתחולל בקצב שהוא עכשיו הולך וצומח בארץ, ויש לכם היום, עד כמה שאני מבין, 7,000 שחקניות, אמהות בפתיחת העונה, ללא ספק, תוך 3-4 שנים אתם עוברות את ענף הכדורגל, שהוא הכי פופולרי בארץ, כי רשומים בהתאחדות לכדורגל 27,000 שחקנים בלבד. זה שינוי דרמטי שמביא חזרה את המשחק הזה לכל בית. מביא את זה לכל בית בישראל. אתם תגיעו למאות אלפים כמו ביפן מן הסתם. וללא ספק הענף הזה עם מידה, עם רשב ידעו לחבר את הפוטנציאל, זה יהיה ענף שמוביל בישראל. כמו ביפן זה מעצמה הכדורעף. מורכב שם כמו שאתם יודעות, בטח יותר טוב מני מעל 800,000 אמהות ו-72,000 קבוצות, שזה מספרים בל יאמנו, וזה הכוח של המעצמה היפנית בכדורעף נשים. וזה בתמיכת האימהות. שזה... בוודאי. והחיבור הזה הוא מנצח, ואם יהיו פה עשרות אלפי אימהות, בתוך כמה שנים קצרות, אין לו ספק, אלפי אלפי ילדים יגיעו למשחק, כי גם אם זה ילדים קטנים, הכדורשת הוא משחק הכנה בכדורעף, הוא חלק מהכנה... או תשתית. לקראת הגיל היותר מתבגר של הילדים, אני יכול לספר לך שפתחנו השנה, גם בעקבות הביקוש של האימהות, פרויקט חדשני בספורט הישראלי, שאנחנו קוראים לזה ילדי אף, כתף לילדים וילדות בגילי גנים, כדורעף בגיל 4-6, זה דבר שאף אחד לא מאמין שקיים. אנחנו עושים את זה בצורה אחרת, עם בלונים, עם מוזיקה, עם קשב, כדי להביא עוד ילדים לענף. זה הכל בא כתוצאה מביקוש של אימהות, שאנחנו מנסים לענות ליוזמות, לשאלות, לבקשות, ולא לספק, הרבה מועדונים בארץ ילכו אחרינו, והענף הזה ישתנה. הייתי מוסיפה פה גם את הקשר של המועדונים, של השחקני כדורעף, שהופכים להיות מאמנים במאמנת, ואז יש חיבור כזה, ואז אותן אימהות שהמאמן שלהם משחק בליגת העל, באות לעודד אותו במשחק, ואז בלי להרגיש גם מביאות את הילדים שלהם לראות את המשחק, ואת מהבא גם את הקטע של קהל, של תרבות ספורט, הבנה של ספורט, להגיע לאולם, לראות, לבוא אחרי זה שיש משחקי אירופה, אז את רואה קהל, את רואה יציאים מלאים, שחלק מהם זה מאמנת, חלק אוהדי כדורעף. ביום חמישי האחרון היה שידור, באמת הפועל נשים כדורעף, נשים פועל כפר סבא נגד צרפת, וזה היה מרשים לראות גם אותנו על המפה, שבאמת ישראל משחקת בליגה הזו. נכון. ואנחנו בגאוות מאמנת ביציע ובקהל, כי באמת... ומשחק ראווה בין המערכות של מאמנת, של מאמנת כדי לחשוף את המשחק. וזה דבר נהדר. זה נראה כל כך אורגני, כל כך מתבקש החיבור הזה. נכון, ואנחנו כמועדון קיבלנו החלטה והקצינו למאמנת אפילו יציע מיוחד לאימהות. ואלה שלא שיחקו, ישבו ועודדו את בנות המאמנת שישחקו בין המערכות. וגם הקבוצות מחול, גם הקבוצה מרומניה, וגם לפני שבוע מצרפת. וכל השופטים הבינלאומיים, כולם נדמים התופעה הזאת שנקראת מאמנת בישראל, וכל אחד חוזר לארץ שלו. אני יודע שהשופט הקפיסאי כבר שלח אתמול בקשה לאופרה, וביקש מן הפרטים על המאמנת, רוצה להתחיל להחדיר את זה, כי הוא מורה גם בקפריסין, והוא רואה את הפוטנציאל של חיבור ההורים אל הילדים, של חיבור הילדים אל מערכת החינוך. הרי המאמנת עשה פה את החיבורים חוצי הגבולות, מה שאף ארגון אחר בישראל לא עושה. אתם גם בצד הפורמלי, גם בצד הלא פורמלי. אתם גם אגודה, אתם גם עמותה. אתם גם בבוקר בבית ספר או בערב. לאף אחר לא נותנים להיכנס לבתי ספר לשום פעילות, לפי חוזר מנכ״ל משרד החינוך. המאמנת נכנסות, כי הן בעצם מייצגות את נבחרות בתי הספר.
המודל הזה הוא מודל מנצח, הוא כרגע בארץ עדיין מתחת למקם של כל ראשי החינוך והספורט, כולם לא מבינים מה קורה להם מתחת לרגליים, אבל התופעה היא ענקית, והיא עוד מעט תהיה גדולה מכל הספורט הישראלי ביחד. אנחנו עובדות לכיוון. את צריכה דובר לה. לגמרי. אני יודעת שאתה התנדבת לאמן את קבוצת אוסישקין בכפר סבא, במאמנת. כשעוד אולי רבים אחרים לא האמינו ולא הבינו, אתה היית שם כדי לתמוך. ואני ככה עוברת לשיר הבא שלנו, נפרגן לסיירת חרוב ולהיסטוריה שלך שם. אנחנו בוחרים את השיר יש לי אהוב בסיירת חרוב. ביום הראשון כשקבענו פגישה הלכו לבדוק את דרכי הגישה של איזה שהוא מעבר בירדן בבוקר חזר מנומנם וישן יש לי אהוב בסיירת בכל כלי בכל כותר וטס כבר בכל הליקופטר מכיר את השטח כל סלע כל גיא אך איזה בחור נהדר בחיי יש לי אהוב בסיירת חרוב שני ושלישי הוא היה בסיור זה סוד ועל כן לא נרחיב הדיבור שמרות אהבה ציון תפס הוא הרבה השקים ושוקרות יש לי אהוב בסיירת חרוב מוצא הוא מדבר וגם מים ואת על אויביו משמיים אוכל כמו סוס ושותק כמו גמל אבל איזה פלא יורד במשקל יש לי אהוב בסיירת חרוב רביעי חמישי הוא עסוק אינני יודעת במה בדיוק אבל כנראה שהיה בפשיטה לפי המבק והבוץ במיטה יש לי אהוב בסיירת חרוב וכשהוא נשבע אחת לך מרדף יש ליד ים המלח וכך היוצאת נשמתי אחלה שישי האחרון הוא אמר ש100% יש לו חופש מחר השאיר לי פתקה מותק תכף אשוב לקח לו שבוע אך מה זה חשוב יש לי אהוב בסיירת חרוב וכך הם יוצאים כבר שנה בקרוב יש לי אהוב בסיירת חרוב יש לי אהוב בסיירת אח שלומית אהרון, גם זמרת ענקית וגם חברה טובה. איזה כיף לשמוע אותה בכל פעם מחדש. שלומית, איזה להקת פיקוד מרכז האגדתית, עם מוני, עם שלמה ברבא, דני וסלי, שלומית אהרון. היא שרה, ואנחנו חלמנו עליה במערבים, בסיורים, בתקופת המרדפים, בבקעת הירדן, בתקופה שזאת הייתה החזית הכי חמה של ישראל. והתפקיד שלנו היה לתום את הביקה, לא לתת למחבלים להיכנס חזרה. ועשינו את זה. האמת, אתמול שמעתי ככה קצת, ישבתי ושמעתי כל מיני שירים של הלהקות הצבאיות, וזה... להתגעגע. להתגעגע, ממש. שאלה בעצם מופנית לשניכם. במה בעצם יוצאים נזכרים שני הצדדים מהשיתוף פעולה בין מאמנת ומועדוני הכדורעף? יש פה המון מעגלים... שהחיבור שלהם, כמו שאמרתי קודם, הוא חיבור מנצח. מועדון הכדורעף, מועדון שרוצה להיות מועדון גדול, מוביל, ייצוגי, צריך סביבו המון מעגלים,
צריך הרבה ילדים בתשתית כדי לבנות את הפירמידה, וצריך את הקהל, שזה האמהות שמביאות את הילדים ואת הבעלים, וזה בעצם המעגל החיצוני, המעגל העממי. החיבור הזה הוא חיבור מדהים. מה שאנחנו עושים בכפר סבא, שאנחנו משתדלים שרוב השחקנים והמאמנים יעמדו במאמנת. האמהות המאמנת מבינות את הקשר למשחק, מתחילות להגיע למשחקים, לראות בהתחלת המאמנים, אחר כך מתחילות להבין את המשחק. הילדים באופן טבעי, בגלל שיש מועדון עם מסורת, הילדים נמשכים לענף, ולכן יש לנו כמות כזאת מפחידה במרכאות. יש לנו היום מספר ילדים בכפר סבא יותר גדול מהכדורגל, מה שזה דבר מאוד לא טבעי, כאשר הכדורגל הוא ענף מספר אחד בעולם, והכי פופולרי תמיד בילדים. בכפר סבא אנחנו שונים, בגלל החיבור של המועדון עם המאמנט, המעגלים האינסופיים, וזה חיבור מנצח בכל זווית. העיר יותר ספורטיבית, הילדים יותר עושים ספורט, הבעלים נסחפים. גאוות יחידה. גאוות יחידה לגמרי. אני חושבת שבהיבט השני, הקשר הקהילתי גם, כי להיות מועדון ספורט זה יפה וזה חשוב, אבל החיבור הקהילתי שמאמנת מביאה, מה שנקרא הרבה מעבר לרשת, הקהילה וחיבורים ולנטוע נטיעות ביחד ומשלוחי מנות לעשות ביחד ולבקר בבתי חולים וכולי, בשיתוף פעולה כזה, אני חושבת שזה המעגל השלם שמחנך לא רק שחקנים להיות מעולים מצוינים, אלא אזרחים טובים ותרומה לקהילה וכל הערכים הנלווים שאנחנו יודעים כל כך טוב לעשות. כפר סבא זה המקום היחידי בארץ שיש חורשת מאמנת וילדי אלומים. למה ילדי אלומים? כי המאמנת מאמצת את פנימיית אלומים. ובכל שנה, בכל נטיות, גם ילדי מועדון הכדורעף וחברי הנהלה מצטרפים לאמהות המאמנת בטקס משותף, וזה חלק מ... ציונות, זה חלק מהקשר של הילד לארץ. ילד נולד, הוא לא תמיד מבין, במיוחד שאנחנו ארץ של מאגרים, של הרבה עולים חדשים, לא תמיד מבינים את הקשר לארץ. וזה חלק מהערכים שהמאמנת והמועדון, יחד איתו, מנסים להטמיע לילדים. זה, הייתי, תקופה גרתי בהולנד, וחלק מהתרבות, ככה, חברות שלי, שבאמת היו להם ילדים באותה תקופה, זה הנושא של הקלאב. אתה נולד לתוך הקלאב, אתה חי בקלאב, אתה מת בקלאב, זה הכל, זה עוטף אותך כל חייך. ואתה חלק ממסורת רבת שנים. ואני חושבת שכשאני רואה ככה את מאמנת היום ואת החיבור עם הכדורעף, אז המקום הזה שבאמת עיר שלמה נמצאת בקלאב הזה, שמתחיל במאמנת ונגמר בעצם בכדורעף. ואיך אנחנו יכולים לעשות כזה דבר? כי אני חושבת שזה כל כך מתבקש בתרבות הישראלית. קודם כל זה מובנה, בתהליך שכפר סבא עושה עם אחרים ילמדו אותו, אני חושב, תמיד הרבה יותר קל להעתיק מה שלפתח, בכל תחום בחיים. לשכפל תקרא לזה. לשכפל. חלק מתרבות הספורט, הליקויה בארץ, היא בשונה מהולנד, ובשונה מגרמניה, זה שמועדוני האולמות ספורט בישראל, הם בנויים על הבית ספר בבוקר ובערב אחרי הצהריים. ובחלק מהמקומות בארץ, לצערנו, עדיין נושא התרבות, נושא רמת ההחזקה, הניקיון, זה שלא בונים כלום חוץ מהמשטח של העולם ספורט, ולא נותנים את כל המסביב כדי שיהיה קלאב, זה משהו שלוקה בחסר. אני מנסה בשנים האחרונות לדבר עם דוקטור שפר, ידידי הטוב, כל ראשי הספורט, לשנות את הכיוון, כי זה חלק מתרבות שחסרה בארץ. בארץ באים למשחק והולכים. נכון. בהולנד שיחקנו במסגרת גביע אירופה. אנחנו בארבע שנים האחרונות תקענו את הדגל של ישראל 10 פעמים כבר באירופה. אחת מהם הייתה נסיעה להולנד. סלידרכט. שהיינו בעיירה קטנה בשם סלידרכט, ליד רוטרדם, לא רחוקה מרוטרדם. סך הכל 22 אלף תושבים בעיירה, אבל למשחק של גביע אירופה הגיעו 1,800. מדהים. הם באים שעתיים לפני המשחק, עם הילדים, למועדון, לקלאב. זאת חגיגה, זאת תרבות. יש להם חדרים, יש להם פאב, יש להם מסעדה, יש להם הכל ביחד. באולים, ביליאר, משחקים, ואחרי זה כולם יוצאים לאולם עצמו, למשחק. אל תשכח נגמר... שבדרך הם קונים גם את המחזיק מפתחות עם הלוגו של המועדון, וצציפים. כל המרצ'נדייז. ממש קלאב, זה חלק מהחיים. וכשנגמר המשחק, לא הולכים הביתה, נשארים לעוד שעה, שעתיים, מדברים על המשחק, ועכשיו יש להם שם גם חדר VIP של ספונסרים יותר איכותיים, יקרים. כבדים. וגם חדרים רגילים. וזה חלק מתרבות שהלוואי שבארץ נתחיל לשנות את זה, אבל לשנות זה נקרא מלמעלה, כי זה עניין של תרבות, זה עניין של הגישת המתכננים של עולמות הספורט, שיראו את הקטע של הקהילה
בתוך הארכיטקטורה הזאת. לא פחות חשוב מאלה שמשחקים, אולי הרבה יותר חשוב, כי זה חסר לנו בחברה. אנחנו, כל העולם המערבי, אנחנו חברה שהולכת לאייפונים ולאייפודים, וחברה שכל אדם מתכנס בתוך עצמו ומשדר לעצמו, והכדורף, בגלל שהוא ענף קבוצתי, והכדורשת בגלל שזה ענף קבוצתי, אין יחידנים בענף הזה, את לא יכולה לקחת כדור ולכדרר, את תלויה בחברות שלך. זה מחנך מחדש את החברה לחזור לשבת סביב המדורה, להיות מחדש סביב הקבוצה, ולכן כשאתם ביחד, אתם תורמים לקהילה, לכן כשאתם ביחד, אתם עושים פרויקטים, אתם מדברים על זה, אתם יוזמים את זה. אנחנו עושים קלאב וירטואלי. קלאב וירטואלי, חסר עדיין גם הפיזי, הפיזי אבל בהחלט הווירטואלי הולך מאוד. ומתפתח בצורה מדהימה. כן, אני יודעת מתוך החוויה שלי, באמת כשהלכתי למשחקים האלה בהולנד, זאת אומרת, לא הכרתי אף אחד, לא הייתי קשורה, הייתי סך הכל אורחת של מישהו בתוך המועדון, אבל החוויה היא חוויה באמת לכל החושים. אתה מתחיל בבוקר ומסיים את זה בלילה, זה שעות. זה לוקח שעות שאת נמצאת במועדון, את יכולה לבוא למועדון, ללכת לשחות בבריכה, לעשות ספורט, חדר כושר, לסיים, להתרחץ שם, להתכונן למשחק, לבוא, לאכול, לראות משחק טוב וללכת הבית. אז יש לנו, יש לנו יעדים. כולם מאמנת הראשון. לגמרי. אנחנו נעבור לעוד שיר. אני ככה רוצה לנצל את השידור לשירים המדהימים שבחרנו פה. להקת פיקוד מרכז, שוב, בשיר הימים האחרים. וואו.
נו, שלוש בנות. שלום, חזרנו. חזרנו שוב לשלומית הרון. אין, אי אפשר. לקחת תיקון מרכז, ואם שכחנו את ניצה שאול ועוד כוכבים, סליחה, מכל השמות, שלמה בר אבא כבר היה אז משיגנר. הוא כבר קפץ מהבמות. זה טמפרמנט. זה לא עובר. לא משתנה. אני רוצה לדבר על באמת, בעצם חוד החנית היום, הדגל של, של שני הפרויקטים של הכדורעף והממנת, קול קורא אתנה, ותספר לנו על הפרויקט ובאמת מה שהוא עושה היום. אתנה זה המועצה הלאומית לקידום ספורט נשים וילדות, הוציאה מכרזים לערים בישראל, והעיר כפר סבא התמודדה, ואנחנו כמועדון הכדורעף, יחד עם העירייה, על רצועת הערים מגיל, מ-80 אלף תושבים ומעלה, ואנחנו אחד מארבע ערים שזכו בפרויקט, במכרז, כאשר הפרויקט שלנו מבוסס על שני דברים מרכזיים. אחד, המשך פיתוח וקידום הילדות בכדורעף בכפר סבא, ושילוב עם ענף האתלטיקה קלה, שזה בעצם הענף שהכי חלש היום בספורט הישראלי, אבל כשספורטאיות הישראליות הטובות שלנו מגיעות להתמודד באירופה, חסר להם תכונות אתלטיות. ולכן חשבנו שחיבור עם האתלטיקה והבאת סדק של 5 מאמני אתלטיקה לעבוד עם ילדות המועדון, עושה שינוי גדול, ועוד כמה שנים נראה את התוצאות. החלק השני של התוכנית שלנו היה להתחבר לעיר סדרות, לאמץ אותה כמועדון כדורעף, להקים כדורעף בסדרות. אין שם היום... היום אין שום דבר, אין תשתיות, אין כלום. ולהקים ליגת ממנת בסדרות, כאשר אנחנו מאמינים שהחיבור שהצליח כל כך יפה בכפר סבא ומתחיל לנתק אותו בכל, לשכפל אותו בכל הארץ, יצליח גם בסדרות. ואנחנו בחודשים האחרונים ביקרנו מספר פעמים בסדרות, ואת רואה את האוכלוסייה המותשת אחרי שנות הפגזות ושנות הבטחות של כל גורמי המדינה, ואנשים ממש לא מאמינים לשום דבר, אבל יש שם חומר אנושי נפלא, שהוא בראשותו של ראש העיר אלון דודי, ובראשותה של יהודית אוליאל ומנהל מחלקת הספורט חיים אביטן, נסחפו והתלהבו והסכימו לעשות איתנו את הפרויקט הזה. ואנחנו כבר מתחילים, התחלנו להקים שם, למצוא מסגרות של שעות חופשיות, כי אנחנו באמצע שנה, למצוא שעות אולמות לילדים, למצוא שעות אולמות לאמהות, ולאמהות זה תמיד קל בכל מקום בארץ, כי תמיד האמהות מתפנות רק אחרי 8:30, 8:00, 9:00 בערב, וזה הזמן הקלאסי לפנות, לתת להם את האולמות בלי מגבלה. ואנחנו במסגרת האימוץ כבר ערכנו פעמיים משלחות מעוטף עזה במשחקים של גביע אירופה, כולל במשחק האחרון נגד הצרפתיות. הייתה משלחת גם במועצה האזורית אשכול, יחד איתה הגיע עומר עציון, בנו של זאביק, קבט נירים, שהוא היה הרוג אחרון של מבצע צוק איתן. עומר בעצמו, בחור בן 28, מאמן קבוצת ילדים בעוטף עזה, בכדורעף, והסכים לבוא והדליק יחד איתנו, יחד עם ראש עירת כפר סבא, יהודה בן חמו, וסגנו צביקה צרפתי, את הנר השלישי של חנוכה, והקהל עמד נרגש, וקיבלנו עדים אחרי זה מכל הארץ שראו את השידור, שהחיבור של כדורעף, ספורט, ממנת, ציונות, ערכים, חיבור של יישוב או אזור מוכה בעוטף עזה, בהחלט אפשר דרך הספורט לעשות דברים גדולים. זה גשר. וסדרות תהיה יעד גדול שלנו, של הממנת, להקים שם ליגת אמהות ענקית, כי אין שם באמת מה לעשות. הם בתסמונת של להיות כל הזמן קרובות למקלטים, כי אולי יש התראה של 15 שניות, והאמהות צריכות להיות מאוד מהירות בממנת, כי הן רגילות בקצב של 15 שניות. אנחנו מתאמנות על זה כל. וללא ספק תהיה שם הצלחה גדולה לליגה. הייתי מזכירה גם את ה-28 בינואר. 28 בינואר, אופרה תספר, מועדון הנשים שלנו החליט להעביר משחק ביתי, במקום לשחק אותו בכפר סבא, להעביר משחק בית נגד אשקלון לסדרות,
כדי לעשות חגיגה לכל תושבי סדרות, לכל האימהות של סדרות. אנחנו כולנו במאמנט מתגייסת. ולמלא את המשחק הזה, למלא את סדרות במאמנט, באימהות מכל הארץ, בילדות, שתהיה חוויה לסדרות, וסדרות יתחילו להבין איזה מהפכה הם הולכים לעבור. אני יש לי משפחה מאוד גדולה בסדרות, וככה התחלתי לספר להם שהנה מאמנט בדרך, ואנחנו מגיעים, ואני מוכרחה להגיד שיש שם התרגשות גדולה. ואני חושבת שהחיבור הזה, שבאמת עיר עוטפת עיר אחרת ועוזרת לה בלהקים תשתית כזו, ספורטיבית, חברתית, קהילתית, זה המהות של מאמנט. זה ממש הלב הפועם של הליגה שלנו. ובעיניי כגלית, אני חושבת שבשלב הבא צריך לעשות את זה גם בין מדינות, אז אולי השפה תהיה הרבה יותר טובה. והיינו אתמול... אנחנו מתחילות במגזרים שונים, ואחר כך מדינות, כן. אבל תספרי לנו על באקה אל גרבייה. היינו אתמול בבאקה אל גרבייה, בפגישה עם ראש המועצה, וצוות מדהים, פשוט פאנל של 20 נשים וגברים, שישבו בלשכת ראש העיר, ודיברנו איך להקים את מאמנט בעיר. מהיבטים שונים, בריאות. כחלק באמת, מתהליך של עיר בריאה. עיר בריאה, ממש לעשות עבודה, עבודת רוחב, יחד עם המכללה, מכללת באקה אל גרבייה. וישבתי שם, והסתכלתי על האנשים המדהימים האלה, שכל אחד הגיע באמת עם הכלים שלו לתוך הדיון, כדי לראות איך עושים את זה בצורה יסודית ולהרבה שנים קדימה. ושאלתי את עצמי, אני במדינת ישראל, עושים פה תכנון להרבה שנים קדימה. וזה תשתיות. זה ממש ממש תשתיות, גם לגשר בין מגזרים, גם לדבר שפה ספורטיבית נקייה, עם כבוד אחד לשני. וגם בריאות, לפני הכל, מניעת מחלות, מילדות ועד בגרות. אני רואה את החיבור הזה באמת בין המגזרים, כמו שהיום כפר סבא עושה לסדרות, כמודל, שצריך להיות בכל הארץ מה שיפה אני חושבת שזה יכול לבוא גם ממאמנט החיבור לכדורף או דרך הכדורף מחברים את מאמנט וזה שילוב נהדר שתמיד מנצח לא משנה מה תתחילי נכון. בסוף יהיה גם את הדבר המעטפת השנייה וזה באמת מנצח בסוף בארץ אנחנו בהתפתחות של זה, רק בתחילת ההתפתחות, ללא ספק המודל היפני מוכיח שהחיבור הזה הוא חיבור מנצח, וכל הצדדים הרוויחו, והבריאות של עם ישראל, והמגזרים, מה לא? איך אתה, מה החזון שלך 10 שנים קדימה? מאמנט? וכדורף. אנחנו מחברים. מאמנט, אני רואה את 250,000 שחקניות, 10 שנים. כל מספר מתחת לזה הופך לא תרשה לעצמה, לעשות פסק זמן, זה יעד מינימום, רף מינימום, זה מספרים מדהימים. הכדורעב בישראל עם ידע לקחת את המאמנט ולחבר למה שהוא צריך, אז יהיה לו לפחות 15-20 מועדונים גדולים, שכל מועדון כזה כמו כפר סבא הוא כבר היום מפעיל מעל 1,300. ספורטאים וספורטאיות, כולל מאמנת, יום ולילה. זאת אומרת, כל שבוע פעילים במשחקים, לא, זה לא ארגונים מסוג של רוטרי או ליין שנפגשים פעם בשנה לאירוע, אלא ארגונים שעובדים 24 שעות, 7 ימים. משנים תרבות. יש עונה צפופה ויש בין העונות, וזה כל הזמן, זה שינוי תרבותי, חברתי, גדול, כי שוב, המאמנת לכל מגזר שתנתחי, גם אם זה במושב, וגם אם זה בקיבוץ, וגם אם זה בעיר, הוא מחבר בחזרה מחדש, את האימהות לחברה, את הספורטאים לחברה, למסגרת. מה שהתרחקנו בזה בחברה המערבית, וזה חוסר שקיים לדעתי בכל מדינה, ואנחנו יכולים לראות את זה מגבי אירופה, בכל מדינה שאנחנו מספרים להם, לשופטים, תמיד שמציגים במפגש הטכני, לפני המשחק, ערב לפני המשחק, בודקים את הפספורטים, תעודות בדיקות בריאותיות, וכו' וכו' וכו', וכל מועדון צריך להציג את החזון, אז היינו ברומניה במקרה שיושב ראש המועדון הוא פרופסור וראש מחלקה באוניברסיטה לכירורגיה. והוא דיבר על עולם הרפואה. ואנחנו תמיד מדברים על עולם המאמנט ועל הכדורעף, על הילדים בכדורעף, כדי לעשות שינוי גם באירופה. גם המעט של ענף וחלק גדול מאירופה ירד בשנים האחרונות, ואין סיבה שלא יעלה, ובעזרת האימהות הוא יעלה. זה חיבורים, מנצחים, זה כמו שאף אמרה, זה לא משנה מאיפה זה מתחיל. מלמטה או מלמעלה, ביחד זה מנצח. איפה את רואה את הענף בעוד 10 שנים? את
ענף מרמנט? גם את ענף כדורעף הנשים, בכובע השני שלך. איזה ענפים תסכימו לאמץ? בכובע השני שלך, איפה את רואה את באמת את הענף? קודם כל מספרית, ענף הנשים בענף הוא גדול יותר, הוא ביחס של שני שליש לשליש. בענף הכדורעף. בענף הכדורעף, במאמנט כולם, זה 100%. אין בעיה פה. יש לכם גם אבנט, יש לכם פרויקטים אחרים. כן, וכן, אפרופו חיבור... לבעלים עמוקים. הם נהנים, הם נהנים. הם נהנים שהאימא מאושרת. בדיוק. זה גם, זה לא ברור מאליו. אני חושבת שאנחנו בדרך הנכונה, את יודעת, התפקיד שלנו כאימהות, בזמנו פעם הייתי בהרצאה שאתנה נתנו ואמרו שאימהות לא מסייעות לילדות שלהם להגיע לספורט הישגי תחרותי, כי יש לזה הרבה דימויים כמו גוף שרירי, אתה נותן הרבה, המחיר הוא גבוה, המחיר החברתי גבוה, כי אתה, יש תוכנית אימונים מאוד קפדנית ושלא משאירה לך הרבה זמן לחיי חברה וכו', והמחיר הוא גבוה. וזה גם על חשבון הלימודים לפעמים. ואנחנו כאימהות, כאלה שעושות ספורט ומבינות את מידת האחריות, מידת חשיבות ההתמדה, מידת המחויבות, בדיוק, התמיכה החברתית, ומה זה נותן לנו, הרבה יותר קל לנו לשלוח, לתת לבנות שלנו את התמיכה הנדרשת, כדי באמת להגיע להישגים שהן רוצות להגיע, ולא את הקטע ההפוך, ואני חושבת שזה גם משהו בשינוי של התפיסה של הספורט הנשי בכלל. בכלל, זה נכון. זה לא משנה גם אם זה כדורעף או ספורט אחר. אמא כאמא שמשחקת במאמנט, יש לה כלים אחרים לפנות לילדה שלה. אני רוצה להזכיר לך, עופרה, שערוץ 2 שעשה לכם את הכתבה, שעוד יאיר לפיד היה אז, לפני הפרישה שלו, לעולם התקשורת, לעולם הספורט, לעולם הפוליטיקה, כבר אז אמרו שהכדורסל נשי, שהוא ענף הכי מפותח בארץ, הוא 2,800 שחקניות, אתן כבר פי שלוש ממנו. דבר שני, אני רוצה לשבח את אתנה, שהשכילה בזמן המכרז, לראות שכפר סבא לא מגישה רק תוכנית מקצועית מהפכנית, אלא גם עושה פה חיבור של קהילה. חברתי. ולקחת לאמץ קהילה במרחק פיזי לא פשוט, ולעשות פה מודל של חיבור בין הקהילות, של אירוח ילדים בין עיר לעיר, שכל התוכנית שהגשנו, צריך לציין את זה לשבח, כי זה יהיה המודל, ואתנה כבר הודיעו לנו בכנס של המפעילים, של כל ה-21 פרויקטים שהיו בישראל בכל המכרזים האחרונים, שאנחנו יהיה פרויקט הדגל שלהם, שלב אם ישימו את הדגש, כי אם זה יצליח, אין סיבה שאחרי זה, בעוד כמה שנים לא ישכפלו את זה לעוד מקומות. אנחנו נעשה את הכל כדי שזה יצליח. מילות סיום, תודה רבה לכם. שמחתי מאוד לארח אתכם. הזמן טס. מאמנת באוויר, תוכנית ליגה ברשת. תודה לגרי ואופרה אברמוביץ' שפתחו לנו הבוקר את סיפורם וחזונם. נהיה כאן גם בשבוע הבא, יום שני, בשעה 9:00. תודה לברבור אדום על החסות לתוכניות, שיהיה לכם יום נפלא. אתם רוצים כל אחד משפט ככה לפני השיר המקסים שבחרתם? מה השיר? ארקדי דוכין, בגללך. יש לנו ככה עוד דקה. אתם עושים עבודה, אני אגיד, אני לקחת לעצמי את הזכות. אתם עושים עבודה מדהימה, ואני רואה את זה לכל האורך ולכל הרוחב. באמת, גרי, תרומתך למאמנט, אני רואה אותה באמת בכל מפגש עם אנשים בתחום. ואופרה, אין מילים. אז אני אומרת את זה כשחקנית. רק מעשים. אני אומרת את זה כשחקנית מאמנט, תודה רבה. כי זאת זכות וזאת הזדמנות להרבה מאוד נשים לעשות שינוי בחיים שלהם. וזה לא מובן מאליו שאנשים כמוכם שמים בצד את החיים שלהם ועושים למען הקהילה כל כך הרבה. ובאמת אני כמה שנים במאמנט ואני רואה גם את המחירים וגם באמת את העבודה המטורפת שאתם משקיעים. אז תודה. את חלק ממנה עכשיו. כן. נסחפת. נסחפתי, זהו, בדיוק, באהבה גדולה. נפלה לרשת. באהבה גדולה, אז תודה רבה. תודה. בשם הליגה. תודה רבה, בוקר טוב וחג שמח. חג שמח. נעבור לשיר.
קוסם שולף שפה כמו מלצר שעורך שולחן אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך מאבד את שבוי המשקל אני מאבד את עצמי ובכלל אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך בגללך איך בגללך איך בגללך כלום מתאבד שקופץ ממידה כמו אסטרונאוט אבוד בחלל אני אוהב אותך, אוהב אותך אוהב אותך מאבד את שיווי המשקל אני מאבד את עצמי ובכלל תודה רבה.